מה קורה צופים וצופות יקרים, כאן עידן מאתר ווידג'יטי, והיום אנחנו הולכים לדבר על הסיפור של חברת ניו, יצרנית הרכב החשמלי הסינית, שהיום ממש מאיימת גם על טסלה. איך החברה שהתחילה כסטארט-אפ קטן סיני, והגיעה גם למצב של כמעט פשיטת רגל, מאוד מהר הפכה להיות יצרן רכב שנמצא במקום השישי בשוויו בעולם, והוגדר כבר על ידי הרבה מאוד עיתונאים כמתחרה הראשי של טסלה. מה הייחוד של ניו? למה היא כזאת מדוברת? וגם איזו דגמים יש לניו? אז בואו נתחיל. רגע, לפני שממשיכים בסרטון, אתם כבר נרשמתם לערוץ? אם אתם אוהבים סרטוני טכנולוגיה ואתם רוצים לראות עוד סרטונים ממש כמו זה, אל תשכחו להירשם לערוץ. אתם גם מוזמנים ללחוץ על כפתור הפעמון על מנת שלא תפספסו שום סרטון חדש. בואו נמשיך בסרטון. ענקית הרכב החשמלית הסינית ניו התחילה את דרכה אי שם ב-2014 כסטארט-אפ קטן עם השם Next EV. העקרונות והשירושים היו דומים לאלו של טסלה, הרי הייתה דרך שונה למשוך את העין של המשקיעים ושל הנהגים בכלל. ניו באותה תקופה Next EV החליטו לפתח בעיקר כדרך שיווקית רכב על חשמלי, מה שגם מכונה סופרקאר חשמלי. בראייה לאחור זה היה נקודת המפנה של החברה ואולי הצעד החשוב ביותר שהיא עשתה. וזה בדיוק מה שעזר לניו לגייס כסף רב כבר ביום הקמתה על ידי קרנות וחברות ענק כמו סקויה, לנובו, ביידו ועוד. וכך, ב-2016, לאחר 18 חדשי פיתוח, הרכב הראשון של Next EV שמאותו רגע שינתה את השם לניו, היה ה-EP9, רכב על חשמלי. טווח הנסיעה שלו עמד על לא פחות מ-420 קילומטר לכל טעינה. הבסיס של הרכב היה של הפורמולה E ו-1360 כוחות סוס, זה כמה כוחות סוס שהמנוע הצליח להפיק. היה מדובר ברכב מפלצתי שהוכיח שהיה ניתן לייצר גם רכבים חשמליים שיכולים להתחרות ברכבי הפורמולה. ניו בהתחלה מכרו 6 רכבים כאלה למשקיעים בסכום של 3 מיליון דולר, ואילו 10 דגמים נוספים נמכרו לציבור הרחב. לאחר ההצלחה ביציאת המהדורה המוגבלת של ה-IP9, החברה המשיכה ופיתחה רכבים נוספים וזכתה גם להשקעות נוספות. ב-2017 החברה יצאה להנפקה ציבורית בבורסה בניו יורק על פי ערך של 6.4 מיליארד דולר. מטרת הגיוס עמדה על 1.8 מיליארד דולר. אך בדומה לטסלה וחברות הייטק נוספות, גם ניו היא לא חברה רווחית, כלומר היא כן עושה הרבה כסף, אך ההוצאות שלה עולות על סך ההכנסות. מה שהוביל לכך שניו התחילה לטבוע בקשיים כלכליים, מה שהוביל שב-2019 החברה הגיעה ממש לסף פשיטת רגל, והייתה לה ירידה ענקית בשווי החברה. אך אז, למזלה הגדול של ניו, הממשל הסיני החליט להשקיע בה. סכום ענק של 1.4 מיליארד דולר, בעבור 24.1% מהחברה. הדבר כמובן הוביל לכך שערך החברה נחתך בהרבה מאוד, וגם היה דילולים מאוד גדולים בין המשקיעים. אך זה למעשה מה שהציל את החברה. וכבר מאוחר יותר באותה שנה, ניו גדלה מאוד והפכה להיות יצרן הרכבים במקום החמישי בעולם בערכו לאחר טסלה, טויוטה, פולקסווגן ו-BYD הסיני. היום ערכה של ניו, דרך אגב, עומד על מעל ל-87 מיליארד דולר. והיא כל הזמן נמצאת בעלייה. החברה נחשבת ליצרנית רכב מובילה בסין, כאשר יש לה מפעל ענק בשנחאי שמנסה לעמוד בקצב ההזמנות הגדול שיש היום לחברה. וכעת, בואו נכיר איזה רכבים בכלל יש היום לניו. אז היום לניו 4 דגמים של רכבים חשמליים, מלבד ה-EP9, רכב העל שאיתו התחילו את החברה. הרכב הזול ביותר של ניו הוא ה-SUV העונה לשם EC6. מדובר ברכב שיכול לספק בגרסה הגבוהה שלו 536 סוסים, שאיתם הרכב מצליח להאיץ ל-100 קמ"ש ברק 4.5 שניות, שזה מאוד מרשים. הסוללה של הרכב מצליחה לספק טווח נסיעה מרשים של 615 קילומטר לכל טעינה, ומחירו עומד על 52,000 דולרים. הרכב הבא ברשימה הוא ה-ES6. הוא מצליח לזנק ל-100 קמ"ש ב-4.7 שניות באמצעות 544 סוסים, כאשר על כל טעינה תוכלו לנסוע 510 קילומטר. את ה-ES6 תוכלו לקנות בקצת יותר מ-55,000 דולר בסין. ה-SUV האחרון ברשימה הוא ה-ES8. מדובר ברכב עם 7 מקומות ישיבה, טווח של 500 קילומטר, 653 סוסים, שמצליחים לגרום לרכב לזנק ל-100 קמ"ש ברק 4.4 שניות, כאשר מחירו של הרכב הוא לא פחות מ-70,000 דולר בגרסתו הבסיסית. הרכב האחרון ברשימה הוא ה-ET7, רכב מנהלים שהושק ממש לא מזמן בשבועות האחרונים, שבא להתחרות בטסלה מודול S. הוא מגיע עם טווח עצום של 1,000 קילומטר לכל טעינה, שזה יותר ממה שגם טסלה יודעת לייצר. לרכב הזה יש מנוע מפיק 644 כוחות סוס, והוא מגיע ל-100 קמ"ש ב-3.9 שניות בלבד. מחירו של הרכב הזה בסין יתחיל ב-70,000 דולר. בדומה לרכבים של טסלה, גם הרכבים של ניו מאובזרים מאוד וכוללים הרבה מאוד אביזרים טכנולוגיים, מסכים רבים, עיצוב יוקרתי, מערכות בטיחות רבות, שילוב של 5G בתוך מערכת המולטימדיה ואפילו העוזרת הקולית של ניו. אך מה שונה בגישה של ניו?
זה עניין הטעינה. טסלה, נכון להיום, קולט מספר רב של עמדות טעינה פרוסות ברחבי העולם, המכונות סופר-צ'ארג'ר. אלו יכולות להטעין את הרכבים של טסלה בערך שעה, שעה וקצת, משתנה בהתאם לדגם של הרכב שלכם. זה אמנם הרבה מאוד זמן מול הזמן שלוקח לנו למלא טנק דלק, אבל מדובר בטעינה מאוד מאוד זריזה לעולם הרכבים החשמליים. לניו יש גישה אבל טיפה שונה. בנוסף לעמדות טעינה מהירות הפרוסות ברחבי סין וגם עמדות טעינה רגילות שניתן להתקין בבית, ניו פרסה בכל רחבי סין מתקני החלפת סוללה. מבולבלים? אוקיי, בואו נסביר מה זה אומר. ניו בשונה מטסלה ושאר יצרניות הרכב החשמלי בונה את כל הסוללות שלה בגודל זהה. כאשר החלפה של כל סוללה של כל הרכבים היא מאוד פשוטה ויכולה לעשות על ידי בדיוק אותו מתקן. הכירו, זה המתקן האוטונומי של ניו שבתוך 10 דקות ייתן לכם סוללה מלאה. איך הוא עושה את זה? הוא פשוט מחליף את הסוללה בלי כל מגע אדם לסוללה טעונה. וזה לוקח בדיוק 10 דקות. וזהו, אתם מוכנים לנסוע עם סוללה מלאה. ניו פרסה עמדות כאלה ממש בכל רחבי סין. מדובר בדבר שאולי יהיה לנו טיפה מוכר, בגלל החברה הישראלית שהספיקה כבר לשפצות את הרגל, Better Place, שגם הציעה פתרון דומה. אבל היא לא הצליחה לספק את הטווחים ואת כל מה שניו מצליחה לתת. בכל מקרה, הדרך הזאת של ניו מאפשרת לנו לקבל סוללה מלאה ברכב שלנו בדקות ספורות, שזה בהחלט מטורף. למעשה, ניו מאפשרים לרוכשים שלה לקנות רכב בלי סוללה בכלל. זה בערך הנחה של 12 אלף דולר. ובאמצעות תוכנית תשלום חודשית, אתם למעשה מזכירים סוללה מניו, וגם מקבלים מספר מסוים של החלפות בתחנות של ניו. ורגע, מה אם אתם נתקעתם באזור שאין בו לא מתן מהיר, לא מתן איתי, לא מתקן של ניו להחלפת סוללה, פשוט כלום? מה עכשיו עושים? אז באמצעות האפליקציה של ניו, אתם יכולים להזמין כשירות של ניו, ון שכולל בתוכו סוללת ענק ומטען מהיר שיציל אתכם ואפשר לכם להמשיך לנסוע. נכון להיום, ניו שוברת כל יום סי נוסף כאשר המניה שלה עולה ועולה, ערך השוק שלה גם עולה כמובן, והייפ של החברה ענק. הרבה מאוד מהסוקרים של עולם הרכב כבר הגדירו את ניו כהמתחרה העיקרית של טסלה, ואולי כיורשת של טסלה, לפחות בסין. וזה הסיפור של חברת ניו. מה אתם חושבים על ניו? האם הכרתם את החברה? האם לא הכרתם את החברה? על כל זה אני אשמח שתספרו לי בתגובות למטה. וכמובן, אם נהנתם מהסרטון, אל תשכחו לסמן בלייק ולהירשם לערוץ. ואם אתם רשומים, אל תשכחו ללחוץ על כפתור הפעמון, על מנת שלא תפספסו שום סרטון חדש. אתם גם מוזמנים להיכנס לאתר האינטרנט שלנו בכתובת widget.co.il. ואנחנו נתראה בסרטון הבא.